נקריא עוד קצת. אני אקריא. אז הוא אומר, או מי שזה כתב את זה, some people who feel unable to go approach the wrong idea about themselves. יש כאלה אנשים שלא יודעים איך לגשת לגבי הרעיון השגוי לגבי עצמם. They want first to be shown an intellectual approach. קודם כל הם רוצים שתהיה דרך אינטלקטואלית שהם יוכלו להבין. There may also be some who do not even know how to go within. יש כאלה שאפילו לא יודעים מה זה אומר להפנות את תשומת הלב פנימה. To those we recommend first that they take closer look at their own person. להם אנחנו ממליצים להסתכל יותר קרוב על על הפרסן. מה זה אומר? האישיות. על האישיות. להתחיל לזהות את האישיות בתוכם, את האמונות, את הרגלים, צורות חשיבה, כן? רעיונות. שהוא ממשיך, at that which they take as I. בעצם להסתכל על על האדם שהם בעצם תופסים כאני. ואז ניקח את זה קצת, והוא מצביע. You say I sit, I walk, obviously taking the body as I. בעצם אתה אומר, אני יושב, אני הולך, obviously, בבירור, תופס את הגוף כאני. Because it is the body that sits or walks. בגלל שהגוף הוא זה שיושב והולך. But don't you also say, I think, I believe, I decide? אתה לא גם בעצם אומר, אני חושב, אני מאמין, אני מחליט. This I seems rather to be of the nature of the thinking mind. האני הזה, הטבע שלו זה נראה כאילו הוא התודעה שחושבת. And what about your being glad or sad, elated or depressed? ומה לגבי שאתה שמח, עצוב, elated, מרומם רוח, ודepressed? Is it an I of some sort of feeling? האם זה לא אני מסוג מסוים של רגש? And at another time there emerges an I which is intending something. במצב אחר מופיע אני ש intending something, planning, designing. כן, מופיע אני שהוא בעצם intending משהו. מתכנן, designing, מעצב. An I which seems to be sheer willing. אני שהוא בעצם רצון נטו. אוקיי. The conclusion seems to be I means all this together as mind, body and a person. זה בעצם המסקנה שהאני הזה הוא מכלול של גוף, תודעה ואיש, אדם. By looking at these eyes quite frankly, כשמסתכלים על האניז האלה בכנות, we see that this body, mind, person also is not I. כשאנחנו מסתכלים על האני הזה, אנחנו מגלים שהגוף, התודעה והאדם זה לא האני. But mine, so whose? הוא אומר, אבל תודעה של מי? ואז
where is the I to be found in this case? איפה בעצם אני יש למצוא אותו במצב הזה? מה שכל הזמן מצלצל לי ש-I ו-I, זה נשמע אותו דבר, ואני כל הזמן כאילו מתבלבלת בין I, אני, ו-I, I. שבעצם אולי כאן... באנגלית זה I. כן. הכל זה ה-capital I. אבל אצלי נשמע אותו דבר. כמו I אינה. אז אני והראייה, כן. ואם נשאיר את זה באנגלית I, I ובעברית זה יהיה אני, אני נעזוב את האנגלית אני, אני זה חביב אני, אני זה... מי שאני? אני, אני זה נראה כאילו יש שני אני, לא? כן. למה? זה כמו אני הנני. זה מרגיש... כאן זה אני, אני. גם מישהו יכול להתרכז על זה. אני, אני. Let's consider the body. בואו ניקח בחשבון את הגוף. It cannot be the I because everybody talks about his body. הגוף לא יכול להיות אני כי כולם מדברים על הגוף שלהם, נכון? זה מה זה אומר? שכל אחד הוא אחר. שאני שונה מ... מהגוף. שיש משהו לפני הגוף שמדבר על הגוף. אני. אני או משהו. ששונה מהגוף. לא לך משהו? Apart from that, חוץ מזה, it has been born without having asked this its eye beforehand. הגוף נולד בלי לשאול את העני לפני, לא? And it shall die without asking its eye, whether it agrees to it or not. מה בעצם הוא אומר? הגוף נולד לפני המחשבה העני, והוא בעצם... הוא ימות בלי לשאול את העני. מה אתה חושב? הוא לא שואל אותו. אתה לא תגיד לי מתי למות, הוא אומר לה, הגוף אומר לה. הוא לא שואל. אבל איך זה שיש מצבים שאנשים מסוימים, הם יודעים בדיוק מתי הם הולכים למות, אז איך זה בא הידיעה? חושה. כי זה לא קשור לך, הידיעה. בוא נשאר עם ההבדלה הכי פשוטה. כן? Okay. And in between it is living up to its appointed hour without any consideration for its I. A mere biological phenomenon. זה בעצם עד שהוא appointed hour, עד המצב שבעצם הוא מת, הוא חי בלי שום התחשבות לגבי אני. וזה פנומנה ביולוגי. אתם שמתם לב שהגוף לא שואל את הדעה של המחשבה אני, מה אתם חושבים? להיות בריא או חולה? בא לכם שאני ארגיש היום לא טוב? כן טוב? זה אומר, אתם יכולים לראות שיש פה איזה נפרדות בין הגוף לאני, למחשבה? יש. זה, זה דבר שהיה בו כל הזמן, אבל הפרשנות הייתה שמתוך הגוף הפיזי
בתוך הדבר הביולוגי הזה עולה תחושה אני. ואם המוות שלו גם הקיום מבחינתי מסתיים. ועדיין האמונה כאילו... רק שאתה... מזדהה עם משהו, איפה אתה חווה את ההזדהות? מישהו מרגיז אותך. משהו מרגיז אותך. איפה אתה מזדהה עם זה? בגוף. והתחושה בגוף היא בעצם, המודעות היא קורה, זה קורה במודעות שלי. נעזוב את זה. איפה אתה מזדהה? מישהו מרגיז אותך. מה זאת אומרת איפה? איפה ההזדהות? קרה משהו שמישהו דיבר או משהו, מישהו לא עשה משהו שרצית? בטח יש לך ילדים, אז אתה יכול לראות את זה? אז איפה אתה מתרגל? איזה מחשבות עוברות לך? זה עולה מתוך מחשבה. אוקיי, אז איפה ההזדהות? האמונה על המחשבה, שאחר כך הרגע מגיע לגוף. איפה ההזדהות? איך אתה בדיוק מזדהה עם הגוף? איך כל אחד בכלל מזדהה עם הגוף? רק על ידי מחשבה. אז איפה ההזדהות? במחשבה. במחשבה, כן. יופי. ואז בעצם ההזדהות במחשבה בתור מה? ואיך הוא נתפס? איך? שעולה המחשבה אני, אני ממש מרגיש שכאילו זה... מחשבה אני, זה יוצרת איזה... כאילו היא יוצרת איזה ויברציה פיזית או משהו לגוף. והתחלתי לשים לב בימים שאני אומר אני, כאילו זה מצביע על הגוף. איך זה מצביע? שיש איזה... אוקיי. אוקיי. נניח... איזו התכווצות בגוף קטנה. הבת שלך עושה משהו? וזה מעורר בתוכך תגובתי. עכשיו אתה באיפוק, כי אתה מעוניין לדעת האמת, זה אומר, נדרש ממך איפוק, מכל אחד. איפוק בשביל לא להוציא את מה שאתה מאמין עליה, שלא קשור אליה בכלל. בסדר? עכשיו, בעצם אתה, מה אתה רואה? אתה רואה תמונה מנטלית שלה, לא? ואתה בתמונה מנטלית של עצמך מתחיל להיות בדיאלוג במחשבות אצלך איתה, לא? היא לא אמורה לעשות את זה? איך יכול להיות שהיא עשתה את זה? פרשנות של... כן, זה הכל מנטלי. זה... אצלך. מול מי? מולה. לא, הוא לא. לא, זה כל תמונות אצלי שאני משליך אותם עליה. רק אתה רואה אותה, לא? היא הסיבה, אם היא לא הייתה שם, אותה סיטואציה לא היה. כן. גם כשלא הסתכלת יותר עליה, כשאתה בדיאלוג מולה, יש לך תמונה מנטלית שלה, נכון? ואם תשים לב, יש גם לך תפיסה של עצמך שם, שהיא תמונה מנטלית. זה לא... זאת אומרת, אתה אומר שאני בעצם מקרין שתי תמונות... זה נע מתמונה אחת. שתי תמונות שיש ביניהם את הקונפליקט? זה ככה, הרי בפיזיות
אתה רואה את זה מנקודת מבט של אני גוף, אתה רואה עוד גוף, נכון? כן. מנטלית זה בין תמונה מנטלית של הגוף שלה, כמו כשאתה רואה את הבית, בתוך הבית כרגע. כן. זה אומר אתה רואה משהו, תמונה מנטלית, ויש מישהו שרואה את זה שהוא גם תמונה מנטלית. כי אתה מכיר את זה, את הבית, לראות את הבית דרך תמונה מנטלית של גוף פיזי, לא? דרך גוף פיזי. אתה לא רואה את עצמך פתאום חרגול רואה את המטבח או את הבית, נכון? לא. זה אומר, יש איזו תמונה מנטלית שם. של גוף פיזי שאנחנו רגילים לתפוס. מה זאת אומרת, אם אני רואה את המטבח בבית שלי, אני רואה... אתה רואה גם תמונה מנטלית שלי? יש איזו תמונה מנטלית שרואה את זה. כי כשאתה רואה את המטבח, דרך מה אתה מסתכל רואה את זה? דרך חוש הראייה שתופס את הגוף, ובזכות זה תופס את המטבח. כן, אבל זה הגדרה, זה לא משהו שאני חווה אותו. תסתכלו טוב. תסתכלו טוב. אוקיי. אני אקח אתכם לסיטואציה אחרת. אני יכולה לתת דוגמה? משהו? זה כל כך דק. רגע, אני אקח לפני זה, ואז אחרי זה. יצא לכל אחד סיטואציה שהוא פחד שמישהו יבוא ויפגע בו? דמיין את זה? עכשיו כשהוא דמיין את זה, הוא דמיין מה הוא הולך לעשות? במידה וזה יקרה. את מי הוא ראה שם, הולך לעשות מול משהו דמיוני? מי זה היה שם? תמונה מנטלית של עצמי. אתה רואה את זה? אני זוכר שהגעתי לאיזשהו מלון וחיפשתי דרך מילות, ואז אמרתי, מה אני עושה? אני מנסה לראות את התמונה המנטלית שלי, איפה אני ראיתי את זה. אני חשבתי מה אני עושה, וזאת הכוונה, נכון? כן, כן. אז מה ראית? חשבתי לתכנן מה אני עושה במקרה שריפה, איך אני מחלץ את עצמי או משהו כזה. רק אם שמת לב, את מי ניסית לחלץ באותו רגע במחשבה? אתה היית רק בעולם של מחשבות. כן. את מי ניסית לחלץ שם? מי ראית שהוא צריך חילוץ? במידה וזה קורה. אותי. זה היה תמונה מנטלית שלך. Mm-hmm. תשימו לב לתמונה המנטלית, אתם תתחילו לזהות שכל ההזדהות היא עם התמונה המנטלית הזאת. רק כל כך רגילים להזדהות איתה שאפילו לא מסתכלים עליה. לא רואים אותה כי מרגישים שהיא זה אני. ויש לך דוגמה? גם אם תלכו למקום שעשו לכם משהו, כל אחד שעשו לו משהו שהוא לא אהב, את מי אתם רואים שעשו לו? מי זה מופיע לכם שם? תמונה מנטלית שלנו. תמונה מנטלית של גוף פיזי שאני קורא אני. אני לא רואה. מבלבל זה שאנחנו לא רואים את הגוף פיזי מבחוץ, אלא אנחנו רואים אותו כמו שאנחנו רואים אותו במצב הזה. אנחנו רואים אותו כתמונה מנטלית. אני לא רואה. כן, אבל התמונה המנטלית היא תמונה שבאה מכאן, לא כאילו מצב. נכון. זה ה... כי באחר אנחנו באמת רואים בחוץ כאילו, ואותנו אנחנו רואים כאילו מבפנים, אז אין. גם את האחר אנחנו לא רואים בחוץ. לא, אני אומר... את הפיגורה. כן. העניין הוא ש... זאת אומרת, אני לא... כשאני רואה את התמונה המנטלית שלי, אני לא רואה את הפנים. אני רואה כאילו... נכון. איך שאני רואה עכשיו... כי הסיבה היחידה, למרות שאתה כן יכול גם לראות את הפנים. רק לרוב העין לא רואה את עצמה. אז זה רק כתוצאה שאנחנו ראינו את התמונה המנטלית במראה. אנחנו לא רואים אז את ה... באמת את הגוף. אני גם... אני חשה כאילו משהו את עצמי, אבל אני לא רואה תמונה של עצמי. אז תסתכלו טוב, יש שם גם תמונה מנטלית. ולפעמים, מתי לא רואים את התמונה המנטלית? אתם חשים את עצמכם.
כן, כי אנחנו חשים, גם כן. חשים את נכון. הגוף. אז בגלל שיש שילוב של גוף גשמי מופשט וסיבתי, חמישה כיסויים במצבי עירות, חלום ושינה עמוקה, ויש חמישה איברי פעולה, חמש אנרגיות, חמש תחושים, כל אלה עובדים ביחד עם חמשת היסודות, כל זה יוצר אשליה. שהאשליה היא כל פעם יכולה להתבטא קצת אחרת. לפעמים אני מרגיש את עצמי בדמיון, ואני לא רואה תמונה. כי אני יכול להרגיש שאני עושה פעולה, כי פעולה נתפסת דרך חמשת החושים. מה זה חמש אנרגיות דרך אגב? התנועה של הפרנה, שאיפה, נשיפה, למערכת העיכול, לכל הגוף ולמוח. זו התנועה של הפרנה בפשטות, של האנרגיה. אז מה זה אומר שאני יכולה להרגיש את הגוף שלי בתמונה? זה אומר, ההזדהות שלך זה עם תמונה מנטלית. זה לא עם מה שאת אומרת כאן. שכואב לי משהו. אז בעצם איך מתרגלים לנטרל? לא מתרגלים לנטרל, מסתכלים, מתחילים להכיר ולהתבונן על זה. אני מעוניין שתתחילו לזהות. לא לנטרל. כן, כן, עם מה את בדיוק מזדהה כשאת אומרת אני? זה לא רק צורה פיזית, זה גם... כל מיני אמונות שלך לגבי עצמך, ערבוביה של תכונות שלך, של... שהכל קשורות ל... לגופי. כן. תמונה מנטלית. כן, כן, זה תמונה מנטלית. הכל זה סביב תמונה מנטלית. אני מעוניין שתתחילו לבדוק ולראות את זה, כי ככל שתראו בבהירות שההזדהות היא עם תמונה מנטלית, יהיה לכם בהיר שאתם לא תמונה מנטלית. זה כמו אני אגיד, יתלה אתכם על הקיר ואני אגיד, הנה, זה אתם. אתם לא תמונה מנטלית, אתם הוויה, תאורה, שהיא המקור לכל האשליה הזאת בכלל, לפני האשליה עצמה. אז אני לא יוכל לראות את זה שאני לא הגוף כשאני מסתכל עליו, כי אני לא רואה את ההקרנה. חייב להסתכל פנימה במופשט לראות את זה. כן, בגלל זה שאלתי, איפה ההזדהות קורה? אז מישהו אומר לי בגוף, איך בדיוק ההזדהות קורית בגוף? היא לא קורית בגוף, היא קורית רק במחשבה. אבל התגובה, המחשבה יוצרת רגש. כן, רק זה רגש, אנחנו לא מתעסקים עם הרגש, נכון? אנחנו לא מבטלים את הרגש, רק בשביל לראות את המופשט, הרגש מכסה על המופשט, רבותיי. לא שמתם לב? כן, זה אותה אשליה, כי כאילו הרגש או התחושה זה הוכחה שיש לי גוף. זה הוכחה שהמחשבה נכונה. שעת, שעת. היא אמיתי. אבל בעצם ברגע שעושים את ההבדלה, אז גם הרגש או המחשבה או התחושה יהיו אחרים ונטרלים יותר. גם... תראו, הגוף הוא אובייקט של החושים, נכון? הגוף